בשביל ללמוד מרחוק ובשביל להתעסק במצב הזה צריך להיות כלים בשביל זה. כמוני יש הרבה משפחות שאפילו אין להם אפילו מחשב אחד בשביל שילדים ללמדו. אני שם את הדגש על המטר הכי פשוט שיש, מחשב לכל ילד. כולם נמצאים כבר עמוק בתוך הקורונה והדבר הזה שנקרא למידה מרחוק, ועבור רוב התלמידים וההורים העסק די זורם. יש לפחות מחשב אחד לכל תלמיד, יש הורים מעורבים. שאלה מה קורה אצל תלמידים בחברה הבדואית למשל, שעבורם הלמידה מרחוק היא סוג של חלום מרחוק. אנשים מרגישים חרדה ומרגישים לחץ, איך בכלל פתאום הם אמורים ללמד בבית, ואיך אפשר להבין את הכלים הטכנולוגיים, איך להתמודד איתם. אם מדברים על ילדים, עשרות אלפי ילדים שהם בלי מחשבים, איך הם יתמודדו עם הבעיה, עם עשרות אלפי בתים שהם בלי חשמל, שיש ארבע ילדים וחמישה ילדים שהם נמצאים בבית ספר ויש לבית הזה מקסימום מחשב אחד. הממוצע הוא בין 5 ל-6 ילדים במשפחה, ואם בכלל יש אז מחשב על 6 או 7 ילדים, זה כמעט לא סביר לנושא של לימוד מרחוק. ביישובים המוכרים יש סימנים ואחוזים קטנים ללמידה מרחוק. כי יש להם תשתיות, בוא נגיד שם, של וי-פיי, יש להם קצת מחשבים, הם פחות או יותר מסתדרים, אבל הם עוד לא הגיעו למצב כזה שלכל תלמיד יש מחשב. ביישובים הבלתי מוכרים זה קטסטרופה. באמצעים דלים מאוד מנסים להסתדר, להעביר את היום שלהם עם הילדים, ואחוז גבוה שהם לא משתמשים בטכנולוגיה הזאת. אוכלוסייה הבדואית שבנגב מונה כיום למעלה מ-250 אלף נפש, שגרים ביישובים מוכרים וב-35 כפרים בלתי מוכרים, כאלה שהמדינה לא מכירה בקיומם ולא מספקת להם תשתיות כמו מים, כבישים, חשמל, וגרים בהם 100 אלף ילדים בגילי גן ועד כיתה י"ב, שנמצאים תחת חוק חינוך חובה. נשאלת השאלה האם בתנאים כאלה ניתן בכלל לקיים למידה מרחוק, או אפילו לפנטז על זה? יש הרבה פנאי והרבה תסכול והרבה אי ודאות שכמו שכל החברה בישראל מתמודדת איתה, אך על אחת כמה וכמה האוכלוסייה הבדואית שבעצם המסגרות והתשתיות אינן קיימות בה. יש ילדים שאומרים, אני בכלל לא מצליח להבין שהמורה עומד ליד הלוח ממרחק מטר ממני, איך אני אבין עכשיו מרחוק? ומה עם האמהות שהן בכלל לא יודעות מה לעשות? מורים שונים מציפים להם את הטלפון במטלות ודרישות, תינוק ביד, עבודה. זה לא מספיק שהממשלה מקבלת החלטות ואוכף את זה. בלי תשתיות, בלי משאבים, בלי מחשבים, בלי אנשי מקצוע, היא באמת פיקציה. אתה צריך לדאוג לאנשים במצוקות, ומלא בחברה הבדואית אנשים כאלה. זו הזדמנות שאנשים יגידו, המדינה לא זרקה אותנו למים. אני מדבר שאנשים מרגישים את עצמם וחיים את זה, זה הרגשה. ואם אתה מסתובב עם הרגשה כזו, אתה בן אדם מסוכן. על פי הנתונים של עמותת השחר החדש לשנת 2019, 76% מהתלמידים הבדואים חיים בעוני. השאלה המתבקשת היא מה צריך לעשות כדי להציל את המצב. איך אפשר לייצר בהקדם תשתית הולמת ללמידה מרחוק? גם עבור התלמידים הבדואים. עכשיו, דקה לפני שיהיה מאוחר מדי. צריך להכניס את המדינה, שתמצא לפחות ביישובים הבלתי מוכרים, פתרון עם חברות הסוללר, שיהיה להם אינטרנט תוך יום-יומיים. צריך להחזיר את הפרויקט מחשב לכל ילד כדי למנע ממחסור מחשבים וציוד לימודי בתוך הבתים, במיוחד בחברה הבדואית. צריך לתמוך, לעזור ולכוון ולהכשיר את ההורים כדי לאפשר אווירה של למידה בתוך הבית, כדי להרגיע אותם ולא להרגיש לחוצים. ובאמת להציל אותנו ממצב של הילדים שהם יושבים ולא לומדים איך שצריך ומה שצריך. ואני בטוח שהדבר הזה והפער הזה נמצא פער מאוד גדול מרהט לקריית גת. ערכנו ופתחנו קו חירום ספציפי נגיש לאוכלוסייה הבדואית, שבעצם עונה על הסבר ועונה לשאלות של התושבים ואנשים שמתקשרים
בפניות של זכויות, או מפנים אותם לגורמים מקצועיים, או לחלופין עוזרים להם בדאגות היומיומיות, ולחלופין אנחנו מנסים גם בהחלט לעזור כמה שניתן, לאפשר גם פעילות כמו לא פורמלית לילדים בצורה כזאת או אחרת, דרך הכוונה של האמהות, מה אפשר לעשות, או לתת להם כל מיני סוגים של עזרה בהפעלות של הילדים בתוך המסגרת הביתית שקיימים בה. ובינתיים, עד שימצא פתרון לבעיית הלימודים הרחוק בחברה הבדואית, אם בכלל ימצא כזה, יש עדיין מי שהצליחו למצחק את המצב ולהפוך אותו לסיטואציה קומית. כזו שתעשה קצת טוב בנשמה. להתחיל מחמוס יום החול אחרי מהר. כמובן אני מבלית את הספר, ובלית של מהמת גבולים עליי ולעלמת. יום החול של חיילה. אוף? יאללה חלמת, עליי מהמת מובס. כמה שפעי? מה הוא? מה לעב? כמה שפעי? פעם! ואתה בחן! כמה שפעי?